אני רוצה להגיד לכם שאני מחזיקה ביד את מה שבעזרת השם אנחנו מקווים מאוד בקרוב יהיה הספר. הספר שסבא כתב ושסבתא קיבלה חשק, וגם יש פה את החלק שלה, שהרבה דברים משתלבים, כי לצעירים שלא יודעים, סבתא הייתה בת 12 וסבא היה בן 17, וכבר אז התחילו ניצוצות של רומן. התחיל. יפה. עכשיו, אנחנו, הילדים, אני יכולה להגיד שאנחנו גדלנו בבית של הורים ניצולי שואה. אנחנו בחיים לא הרגשנו איזשהו משהו בקירות האלה שלא יודעת. בתקופה שלנו לא עשו עבודות שורשים. אני לא זכור לי שבבתי ספר שהיה כל כך עניין כמו שהיום. זה התחיל פעם ראשונה שיעלי הייתה צריכה בבית ספר לעשות משהו, ואז התחיל בכלל לדבר על הנושא. אוקיי, עכשיו... כבר הזיכרון שלך יותר טוב. בעצם בספר פה, סבא כותב בערך מהיום שהוא נולד, מה עבר על המשפחה, עברו מפה לפה, ויש פה קטע של החיים במהלך השואה. עכשיו, אני מוכרחה להגיד שהוא סיפר, וגם בשנה שעברה הוא סיפר, וכן, והיה, וצעדנו ופה ושם, ואני חקרתי קצת יותר את העניין, וקודם כל מבחינת תאריכים, אחד לאחד, מה שהוא סיפר ומה שהוא כתב, זה בדיוק דברים שמתועדים. מבחינת התאריכים, כאילו זה לא יומיים לפני, זה בדיוק נופל על התאריכים. ואני אתייחס דבר ראשון לנושא הזה של צעדת המוות. אני לא אכנס למחנות עבודה ולכל הדברים האלה, כי את זה אתם תקראו בספר, אבל אני סימנתי לי פה כן להקריא משהו, כי אני חושבת שזה לא הגרמנים שהוליכו והובילו את צעדת מוות, זה הפשיסטים ההונגרים. שם התארגנו כבר כל מיני מפלגות. אז כך, ב7 לנובמבר החלו צעדות המוות לכיוון גבול אוסטריה. 44. הרעיון להוליך את היהודים ברגל מבודפסט עד לגבול האוסטרי, מרחק כ-220 קילומטר, נולד עקב הפצצות בנות הברית שהרסו את קו מסילת הברזל. ולכן לא יכלו ברכבות להוביל, אז החליטו להצעיד. צעדה זו של אלפי יהודי בודפסט התחילה ב-10/11/1944. הליווי היה של אנשי צלב החץ. הונגריה שיתפה פעולה עם הנאצים במלחמת העולם השנייה, והוציאה להורג ביוזמתה רבים מאזרחיה היהודים. לקראת סוף המלחמה עברה הונגריה כמה שינויים פוליטיים, ובהם הדחתו של עוצר המדינה מיקלוש הורטי, ועלייתו לשלטון של פרנץ סלשי, שהוא היה מנהיג של מפלגת צלב החץ, שהיא הייתה מאוד גזענית ומאוד אנטישמית. ביום שהוא עלה לשלטון, זה בעצם היום שהפך לטרגדיה של תולדות יהדות הונגריה. עם עלייתו לשלטון הורה לאנשיו לבצע פרעות ביהודים שנותרו בהונגריה. בעקבות הוראתו נורו יהודים רבים ברחובות והוצעדו במצעדי מוות. בנובמבר 44. ואז החל המסע הרגלי של 3,000 איש, צעירים, נשים, ילדים ומבוגרים. גם אני, זה כבר סבא כותב, הייתי בין הצועדים שצעדו בכביש שבין בודפסט לווינה. כל יום צעדנו כ-40 קילומטרים בגשם. זה נובמבר, אני מזכירה לכם, וזה אירופה, זה לא ישראל. עד מהרה הבנו שאנחנו צועדים בצעדת המוות. לאורך המסע ראינו מדי פעם אנשים תלויים על עצים, והיה עליהם שלטים, ניסיתי לברוח, וזה היה הסוף שלי. מאותו רגע הייתי טרוד במחשבות איך אני יוצא מן התופת הזאת.
הערבים הכניסו אותנו בכל פעם למקום אחר, לרבות בית חרושת ללבנים שהיה מלא באבק לבן. לבית החרושת דחסו אלפי יהודים, כולנו היינו רטובים מהגשם, ויחד עם האבק הלבן התחושה הייתה לא נעימה, בלשון המעטה. היו ששהו במקום יום אחד והיו שיומיים 3. אנשי צלב החץ התעללו ביהודים ושדדו מהם את כל מה שהיה להם, בגדים, סמיכות וכל הצידה שלקחו לדרך. פעם אחרת לקחו אותנו למגרש כדורגל או לכל מקום אחר שבו החליטו שנישן. היה זה חודש נובמבר ובלילות היה קר מאוד. אף אחד לא ידע מה היעד ומה עומד לקרות. כל הזמן חשבתי מה אפשר לעשות, איך אפשר לצאת מהמצעד הנורא, כשברור שהוא לא מביא לשום מקום שיש בו תקווה. כך צעדנו מספר ימים בלי שבא אוכל אל פינו, מי שנפל מאפיסת כוחות נורה על ידי אנשי צלב החץ, או שהושאר לגבוע בצד הדרך. כשעברנו ליד העיר קומרום בסלובקיה, זה ממש על גבול הונגריה-סלובקיה, שאלתי את אחד השומרים איפה נשן הלילה. הוא אמר שהפעם נשן באונייה שבנהר הדנובה. מחשבות התרוצצו במוחי והבנתי שאני חייב לעשות מעשה ועכשיו זה הזמן. ניסיתי לשכנע חבר שלמד איתי באותה כיתה לברוח ולנסות לחזור לבודפסט. הוא פחד שאם נתפס יהרגו אותנו כפי שעשו לכל מי שניסה לברוח. והרי היה אנשים שראינו. החלטתי שאני בורח לבד. תוך כדי צעידה עקבתי אחרי השומרים, וכשחשבתי שהגיע הרגע המתאים בעיכול הדרך, התרחקתי מהכביש הראשי עט-עט והסתתרתי מאחורי שיחים, וקפצתי לתעלה בצד הדרך. עוד לפני שברחתי, הוצאתי מתוך תרמיל הגב את התפילין ואת הסידור שלי. הכנסתי אותם לכיס וזרקתי את תרמיל הגב שהיו בו בגדים לתעלה. נשארתי מאחורי השיחים בתעלה, חיכיתי זמן רב, וכשכל השיירה עברה, יצאתי והתחלתי ללכת בשדות, ולהתרחק כמה שיותר מהכביש הראשי. הייתי רעב מאוד. מצאתי בשדות שבהם הלכתי כרוב, הסרתי את הקליפות העליונות ואכלתי את החלק הפנימי. כמובן היו לי קצת כאבי בטן, גזים, אבל זה לא עצר אותי. לא היה לי מושג איפה אני. רציתי להיכנס לאחד הכפרים, והתחלתי ללכת לכיוון האורות. כך הסתובבתי במשך 3 ימים. כשהתקרבתי לכפר מסוים, החלו כלבים בכפר לנבוח, שיניתי כיוון והלכתי לכיוון האחר, אורות בכיוון האחר. לבסוף הגעתי לכפר בשם בנה, שנמצא בהונגריה, דרומית לכביש וינה בודפסט. החלטתי לחפש את הכומר. קיוויתי שהמחשבה שלי נכונה ושהכומר יעזור לי. פחדתי להסתובב בכפר, אבל פגשתי אנשים שנעצו בי מבטם, ושאלתי אותם איפה נמצא הכומר. הפחד שמא דווקא הוא יסגיר אותי, ליווה אותי עד שפגשתי בו. הפקדתי את כל גורלי בידיו של הכומר, שהרי הוא יכול היה מיד לקרוא לפשיסטים ולהסגיר אותי. הכומר שנקרא נויד פרנץ, או נוד פרנץ, שהיה בן 50 לערך, ואני נער בן 17, קטן ונמוך. הוא קיבל אותי יפה ודיברנו בשפה ההונגרית. אני מניח שהמראה שלי דיבר בעד עצמו, הוא שאל מאיפה הגעתי, ואני לא הסתרתי את יהדותי, וסיפרתי לו את כל מה שעברתי. הוא שאל במה יכול לעזור לי, ועניתי לו שאני רעב ואשמח לקבל חתיכת לחם, והדרכה איך אוכל לחזור לבודפסט למשפחה. הכומר נתן לי לחם, ולאחר שסיימתי לאכול צעדנו שלובי זרועות דרך הכפר. הוא הרגיע אותי ואמר לי שכך איש לא יחשוד בי, וליווה אותי עד תחנת הרכבת נודמן. הוא אמר לי שאני צריך לחכות עד שתגיע הרכבת, ובאמת לאחר זמן שנראה כמו נצח הגיעה הרכבת. עליתי וקניתי כרטיס אצל הכרטיסן. שאלתי אותו, מאיפה היה לך כסף? הוא אומר, תמיד היה לי כסף. תמיד דאגתי בנעליים, וזה אף פעם לא היה מצב שהייתי בלי כסף. נסעתי עד העיר סקש פהר, שבה הייתי צריך להחליף רכבת. שמעתי אנשים מדברים שצריכה להגיע רכבת לבודפסט. הרכבות נסעו בחשיכה עם אורות קבועים, מפחד הפצצות של מטוסים של הרוסים. בקרון שברכבת שהייתי דיברו הגויים ביניהם על כך שבתחנה הסופית עורכים ביקורת קפדנית כדי לגלות יהודים בורחים. מיד כששמעתי זאת הבנתי שאני חייב לרדת מהרכבת ולא להגיע לתחנה הסופית, וכשהרכבת האטה את נסיעתה לפני קלנפולד, שנמצאת במרחק תחנה מבודפסט, קפצתי מהרכבת. חיכיתי שהרכבת תעבור והתחלתי ללכת דרך פסי הרכבת.
עליתי לחשמלית, ולא משנה, הגעתי הביתה. לימים נודע לי שמי שנשאר בחיים עד סוף הצעדה, נמסר בגבול האוסטרי לאנשי ה-SS, הגרמנים. עד 22 לנובמבר 1944 שולחו בדרך זו 25,000 יהודים לידי ה-SS. ישנה הערכה שבצעדות אלה הובלו כ-50,000 יהודים. אני ניצלתי מצעדה זו. עכשיו אני רוצה לספר משהו שהחבר שהיה איתו, הוא כמובן לא ידע מה עלה בגורלו, אבל ישבה פה יום אחד מרים רטי, ומשהו דיברה על המשפחה של אשתו של אבי רטי. והיא זרקה איזשהו שם, הסתבר והם אמרו, רגע, זה שהיה איתו בצעדה. ועשינו איזשהו ברור קצר, אני לא יודעת, זה סבא של אשתו של אבי, שהיא אומרת, כן, הוא נעלם, לא יודעים מה עלה בגורלו. ועשינו הצלבות, והיא באה לפה, והיא שמעה מסבא שאכן הוא היה זה שצעד איתו, והוא האחרון שראה אותו בחיים. הוא היה בחור החבר ששמו למד לו, בוא נפרח ביחד. הוא אמר, אני לא, תראה, מי שבורח תורים אותו, הוא לא חזר. אבל אני אומרת, מי יודע אם הוא היה הולך איתו ביחד, אם הוא היה נשאר. אם שניים היו הולכים, אחד היה רוצה ככה, הוא הלך 3 ימים בשדות, הוציא כרוב מהאדמה, הלך, הצליח לקומר. היו הולכים 2, אולי אחד היה אומר ככה, אחד ככה. כך היה כתוב. אנחנו היינו בעיירה הזו, היינו אצל כומר, אבל לא אותה כומר, כבר התחלפו. הסתכלנו, שאלנו, הוא היה כנראה רווק כומרים, רווקים, חיפשנו, לא היה לו משפחה, לא אחים, לא אחות, הוא היה כבר מבוגר. אחרי הרבה שנים, אז הוא כתב מכתב יפה, תודה. אחד מאלה שהצילו יהודי, שמנו במסגרת ולקחנו לעיירה בכומר ותלו בכתר. ואומר לי, הוא אומר, אדון צעיר, מה אתה מסתובב, אסור להסתובב פה? אמרתי, אני יכול להסתובב, אני אזרח שוודי, ואני... תגיד לי, עם אמא שלי נמצאת, והיא אמרה שלא. אבל תשאל למעלה, יש עוד שתי נשים מבוגרות. רצתי למעלה, שאלתי איפה אמא. היא מיד ככה, יואי, כאילו, לא יודע מאיפה אני חזרתי. אמרתי, אני מחפש את אמא שלי ואת אחותי. אבל הם נמצאים במחנה קולומבוס. ואז אמרתי תודה רבה, ירדתי מן הבית ברגל, והראשה היה מעלית. ויצאתי לרחוב הראשי, שם מצאתי חשמלית, ונסעתי, אני ידעתי בערך איפה המחנה הזה. נסעתי ולא התביישתי לשאול מהכל בכל, איפה זה רחוב קולומבוס. לא שהתביישתי, רצו שידעו פה פתאום מה הבן אדם הזה הולך לקולומבוס, הרי כולם ידעו שזה קולומבוס, זה היה מחנה. הוא לא חשב על זה. אני מזהה את עצמי שאני יהודי. הגעתי לרחוב, הגעתי לאיפה שהבית, זה היה בית גדול מאוד. והשומר, אני אומר לו השומר, אני רוצה להיכנס, תן לי אישור. אמרתי, אני אתן לך את תעודת זהות שלי. אני לא נשאר פה, אני רק הולך לבקר את אמא שלי ואחותי. אז הוא נתן לי לקחת את תעודת זהות.
ונשארתי שם כמה ימים, אני בדיוק את הזמן, אני לא יודע. כבר, אנחנו ידענו שכבר המלחמה מתקרבת, שכבר שמענו את הרעמים של התותחים על יד בודפשט. והרוסים כבר הקיפו את בודפשט. טוב, זה היה מרץ 45. אחרי זה, אחרי 5 ימים, שבוע ימים. אמא שלך ואחותך היו שמה? טוב, אבא, הוא שואל גם שאלה. היא. אבא, הוא אמר. הוא שואל אם פגשת את אמא שלך ואחותך. הנה. כן, איתי שאל אם פגשת את אמא שלך ואת אחותך. ודאי שאותם. אבל לא וגם את אותה. היא. אבל גם אותה. נו, את מי עוד פגשת? הוא אמר אותה. חשבתי את קבע הרי. אני אגיד לכם, כל הזמן חשבתי כבר הרבה לילות. שבמה זכיתי עד עכשיו, עד לפני כמה שנים, שהכל התגשם, מה שתכננתי. א', האמונה שלי בקדוש ברוך הוא, שהוא מוביל בין הכל. ידעתי שאני בחרתי את הדרך שלי. עובדה שבבית הכנסת לפני ארון הקודש אני מצהיר שאני בעזרת השם עוד אחרי המלחמה אני רוצה לעלות לארץ ישראל. אני נשארתי דבק בזה מה שכל השנים עברו כבר תכננתי. הדבר השני, שבוע. אז אני הייתי בן 17, כן? כל מה שמתרחש. פתאום אני הגעתי פה ב-2005, כשעשו לי את הניתוח לב, ובלילה הרצליה במדיקל סנטר, נו, תתעדל. מדיקל סנטר, אני התעוררתי בלילה, רציתי לקום. פתאום האחות יושבת עליי, רגע אדוני, לאן, אמרתי, הולך לבית הכנסת. אתה תלך לבית הכנסת, אתה נמצא פה, אתה מכובד. ואז היה לי הרבה זמן למחשבה. אז אני התחלתי את השיחות שלי עם הקדוש ברוך הוא. שיחת עם הקדוש ברוך הוא, כל אחד מאיתנו יכול לעשות. אתם לא צריכים כרטיס כניסה, הזמנה, כשאתה מרגיש שאתה זקוק לעזרה ואתה רוצה אולי לשוחח עם הקדוש ברוך הוא, מה דעתו אם אני אעשה ככה או אני אעשה ככה. אז אני אמרתי, הנה את אבא שלי לקחת בגיל 44, שאהבת אותו. את האבא שלו, שמואל, שקיבלתי את השם אחריו, לקחתי אותו בגיל 52. ואת האבא שלו, של שמואל, חיים, לקחתי אותו בגיל 61. אנא, שאהבת את כל אלה. אהבת, תן לי את השנים האלה, תן לי, תעזור לי לקיים את כל מה שאני. וזה כנראה שההצהרה שלי בבית הכנסת לפני ארון הקודש, שכשהייתי בת 20, אנחנו נעלה לארץ ישראל. זה לא כולם יודעים. יהיה לנו 5 ילדים. אתה כנראה
לקחת לתשומת לב והחלטת בתוך תוכך מי אני שאני אגיד לקדוש ברוך הוא מה הוא צריך לחשוב. רגע, אני רוצה לספר ב-44 שלקחו אותנו הגרמנים לקחו אוקטובר לא, הפשיסטים ההונגרים אמרו לרדת מהבית לחצר, הלכנו ברחוב, עמידו אותנו בשורה ומאחורינו הלך טנק קוראים בעברית, ואנחנו הלכנו בשורה. קודם לקחו מכולם את הטבעות, שרשרות, הכל, והלכנו בשורה. והלכנו לכיוון הדרנובה, ואז אנחנו כבר ידענו שאנשים הלכו לכיוון הדרנובה, טיק טיק טיק, וזרקו אותם. הם היו חכמים ההונגרים, ראו שהיו אנשים שידעו לשחות, והיו אנשים שראו שירו בהם ונפלו בדרנובה, היו הרבה שקפצו והתחילו לשחות. מה עשו ההונגרים? קשרו שניים שלא יכלו לשחות. כן. עכשיו לקחו אותנו שורה כיוון הדרנובה. היינו פתוחים, גם אנחנו. פתאום ברחוב אחד הסתובבנו ימינה, שם יש בית כנסת גדול של 300 איש, משהו כזה. איזה רומבך? אמא. אמא. כן. רומבך? כן. ואמא שלי אמרה לכולנו, תלכו עד הסוף, אם הם יורים, אז הלכנו עד הסוף איפה שארון הקודש. והמבוגרים נקרא דני, יעל, כל אלה היו המבוגרים, ואנחנו היינו הילדים, 12, 13, ישבנו על הרצפה, הכניסו 3,000 איש למקום של 300. והיה שם גם משהו מאוד מצחיק, שלא רק צרות יהיו, היה אצלנו ילדה סלובקית, שאנחנו החזקנו אותה 2.5, 3, היא הייתה איתנו את ההורים לקחו, ברוך השם ההורים חזרו, ופתאום מירוקה אמרה לאמא שלי, דודה, אני צריכה לצאת, גדולים לעשות, מה עושים ילדה שיושבים? ואנחנו ישבנו אחורנית, ובהונגריה יש לגבאים כובע כזה גדול, צילינדר, אני לא יודעת איך קוראים בעברית. צילינדר. מה? צילינדר. אז לקחנו כובע גדול, מירוקה ישרה על הכובע, עשתה את העניינים שלה, והחזרנו בקופסה. זה היה המצחיק. ואנחנו ישבנו ורעדנו ופחדנו. מי שרצה לצאת לשירותים, מסכן וחיפש בקצה שירותים, ירו בו, חשבו שרוצה לברוח. ואני ומירוקה רעדנו ובכינו. ואז הג'נטלמן הזה ישב גם על הרצפה, בן 17, ואמר לי לילדה בת 12, אל תדאגי ואל תפחדי, אנחנו נצא מכאן. מאיפה הוא לקח, אני לא יודעת. ותראי שאנחנו נלך לפלסטין. אז עוד לא היה ארץ ישראל, פלסטין. וב-1952
נתחתן ויהיה לנו 5 ילדים. זה הוא אמר בקרבה של 2-3 מטר על יד ארון הקודש. ככה זה. הוא היה האחרון. אבל איפה הוא היה איתו, איפה הוא היה איתו ביחד? איפה הוא היה איתו ביחד? איפה היית עם אבא שלי? בברגן בלזן. אז תספר על התקופה, אתה חזרת, סיפרת שחזרת, נכון? לא, כשאני אחרי בית הכנסת חזרנו הביתה, אז היינו צריכים שוב להתייצב. כן. אז התייצבנו בתחנת רכבת, שמו אותנו ברכבת ונסענו לגרמניה. ככה הגעתי לגרמניה. לברגן בלזן? כן. מה, כמה זמן? אבל מבודפשט, אבא שלה כבר חזר לחופש מהעבודה. אבא שלה כבר היה בבית, והוא היה צריך להתייצב. אז הוא התייצב איתי ביחד. זה כבר היה לפני זה, אבל אחרי זה. כן. רגע, אחרי זה לקחו אותנו לתחנת רכבת. נסענו לגרמניה, הגענו לגרמניה. אותנו לגטו, חלק ילדים ונשים לגטו וגברים למחנות. עכשיו, אמא הייתה בגיל שהייתה צריכה ללכת עם אנשים, ואישה אחת צעדה לפנינו והיא אמרה לאמא, את נולדת בשנה זה וזה, את לא הולכת. ואמא התכופפה על הרצפה, לקחה חול, מרקה על הפנים, שלא יראה צעירה, ובא איתנו, ולא אמרו לה כלום. אז סבא שלי הייתה אימני, ודודה שלי אדית ומיריה, והלכנו איתם, והוא הלך עם הגברים. ושאמא ראה שזה מצליח, רצה לכיוון הגברים ורצה את אבא להחזיר, אבל אז הם כבר יצאו. ואז תגיד איפה לקחו אתכם, מהכיסופיים. ברכבת שמו אותנו 80 איש. היה צפוף מאוד. היה כבר שלג. אז הגג של הקרונות מצא, סגור. זה היה עם שלג, ודרך הגג טפטף. אנחנו היינו מאוד צמאים. היה חול. צמאים, מה עשו הגרמנים? עשו לי אותו, אז שם כבר גיבו אותנו הגרמנים, לא ההונגרים. ונתנו גבינה, קוראים לזה כבל בלי, גבינה מלוחה. גבינה מלוחה. אז אחרי זה היה עוד יותר צמא. כל אחד מת לשתות קצת. טיפה. אז כשהגענו לברגן בלזן, וכשהלכנו ברגל מהתחנת רכבת, אבא שלה גם היה שם איתך? היו בריכות כן, שחייה. כן, הוא אמר את זה. כמה זמן זה הנסיעה? בריכות שחייה, בריכות של מים. כן. לגרמניה. אז מיד רצנו למים, עם היד גלשנו את הלכלוך מהגג של המים ושתינו כמו כלבים. זה היה קבלת פנים של ברגן בלזן. ואז שוב בחרו מהמבוגרים, בחרו מן הנהלת המחנה, כן? הם קבעו צריף זה יהיה עם נשים, זה עם ילדים, ואני נפל בגורלי להיות אבא שלה. זה היה אחד התקופות היפות שלי. אז אני כבר 5 שנים לא היה לי אבא. והייתי עם רספקט כלפיו.
בבוקר, קמנו כבר, עוד היה חושך, זה היה ינואר. ישן, נקום, הולכים למקלחת. אני אמרתי לו, אל תרבש, עוד חושך בחוץ, מה אתה? בוא, קדימה. מתרחץ. התחילו לתת, סידרו אותנו, שרק היינו שנינו ביחד על המיטה. אז ככה, לפי זה, חילקו את הלחם. אנשים נתנו חצי לחם. מדדו את זה על מילימטר. אני עם אבא שלה, אני אמרתי לו, דרבש, אני סומך עליך, הלחם אנחנו מבקשים ביחד, כל יום אתה קופץ, אתה קוחדך את הפרוסת לחם, ובהגללה אתה נשאר בחיה. הנהלת המחנה דאגו בשביל הצעירים כמוני, שהביאו ריבה או גבינה. נתנו את הקערות ברורות כאלה ללקק. כל פעם מישהו אחר בא. כשהגיע התור שלי אני רצתי מיד עם הקערה, אמרתי לו דרבש, בוא ללקק. לא, אתה קיבלת את זה. אמרתי, אם אתה לא בא, גם אני לא בא. ובסוף הוא הסכים. איך חילקתם את הלחם? איך אתה ואבא חילקתם את הלחם? מה? איך חילקתם את הלחם שקיבלתם? הוא היה אמר. שהוא היה שם בכיס. מה? שהוא שם בכיס. נו, הוא אמר את זה הרגע. לא בכיס. לא, חתך פרוסה, חתך אותו לשתיים, שם אותו ככה, להגיד איזה אני רוצה. הוא אומר שהאנשים חילקו את הלחם בסנטימטר. הוא אמר את זה לפני שנייה. הוא אומר, הם חתכו. חשבו שאבא ובן שלו, רק מה שמפריע לו, שאבא הלך מוקדם בבוקר ואמר, בוא עכשיו להתרחץ בכל כלבים, טוב שאני לא הייתי. ילדים קטנים, מלחמה. הקרב כבר עבר את וינה. אז מהר פינו את היהודים משם, והביאו אותם לברגה-בלזן, שזה היה צפון מערב גרמניה. עכשיו, הרכבת שהם עלו, יום אחד הגיעו פתאום, ואמרו שכל הצעירים או לעלות לרכבת. והוא רץ לאבא ואמר לו, בוא נצא מפה. הוא אמר לו, לא, אני לא יוצא, כי היה שם ינצי, הדוד שלה, אז הוא לא משאיר אותו, והוא לא זה, והוא התחנן לפניו, בוא נצא מפה. הוא אמר לו, אתה צעיר, אתה תלך, אני רק רוצה לבקש ממך שתשמור על אשתי, על הבת שלי. ועל הבת שלי. כן. אז זהו, אז הוא לא ידע. עכשיו, לא, זה אחר כך. כי לא, הוא חלה הוא חלה במחנה. במחלה טיפוס. לא, אבל איך הוא אסף את האפר שלו? עוד רגע שהיה מאוד קשה. מישהו הביא את האפר. מי הביא את האפר שלו? מי אסף את האפר של... אבא של מרים. לא. הם ביקשו ממישהו שהיה בקרמטוריום. היה בקרמטוריום, ככה אני זוכר מהסיפורים, כי אני הייתי שם ואני אהיה שם בעוד שבועיים. מה שאני הבנתי ממה שאתם סיפרתם לי אז, שתמיד בקרמטוריום שהכניסו גופה בצד אחד, הרי מי שעבד שם זה היהודים, אז היה איזה יהודי אחד. פרקש, ממקו. יכול להיות, שהוא עמד בצד השני, שברגע שהוציאו את האפר מהגופה, הוא הכניס את זה לקופסה. שמו את כולם בקופסה ועשו קבר אחים. כן. והדוד שלי ביקש לא לקבור אותו בקבר אחים, הוא רוצה להביא הביתה. אז בואי נגיד ככה, כמו שהוא
לא, אבא לא הלך איתו למקום אולי יותר טוב, הדוד שלי לא עזב אותו בטרזיינשטט לקבור בקבר אחים, אלא את הקופסה כתוב השם, הוא לקח אותו להונגריה, האפר, ואחרי המלחמה הבן אדם הזה שעבד בקרמטוריום בא לחברה קדישא והוא העיד על זה שזה הכתב יד שלו והוא עבד בקרמטוריום וזה השם של אבא שלי והוא כתב. ואיך הוא הגיע אליכם? מה? איך אתם ידעתם מזה? אנחנו הבאנו. זה היה אצל ינצי. אנחנו הבאנו. ושהגענו למכס בהונגריה, הם רצו לפתוח. זה כמו קופסת שימורים, כמו פה בארץ יש מלפפון כזה. ורצו לפתוח במכס, ואני הייתי אז בת 20, פחות או לא 20. התחלתי לצרוח, לא מספיק שפעם אחת הרגתם אותו, אתם רוצים עוד פעם להרוג, ככה צעקתי עם ההונגרים, והם לא פתחו. באנו לארץ, הלכנו לחברה קדישא, ואתם לא תאמינו מי עבד אז בחברה קדישא. אדון גרשוני, הבן 105, שעכשיו בבית הכנסת, הוא עבד אז בחברה קדישא. בתל אביב, בקריית שאול. מה? בקריית שאול. בחברה קדישא בתל אביב. בתל אביב, שקריית שאול שלו. כן, הוא הציע, ואז שילמנו, אם אני לא טועה, 50 לירות בשביל המקום, זה היה הרבה, שלנו לא היה אוכל, אז שילמנו 10 פעמים 5 לירות, והוא אמר שאחרי 120, שאמא נפטר, פותחים הקבר, ועל יד הראש של אמא היא הקופסה של אבא. ואכן פתחו הקבר, ואמא ואבא ביחד. זה עוד לא סוף סיפור. אחרי כמה שנים אמרתי לשמואל, תשמע, אני בת יחידה, אני לא יודעת, אני אמות. מי יודע מי ילך לקבר של ההורים שלי? בוא נקנה קבר לעצמנו. וקנינו. אבל בקריית שאול כבר אז היה עד פה. עסק טוב, מתים על אנשים. אז קנינו 2 מקומות, ההורים שלי פה, היה מקום פה. קנינו. לא סוף הסיפור. מה? לא סוף הסיפור. כן, קנינו פה 2 מקומות. אחרי שנים הלכנו ביום הזיכרון של ההורים, ופתאום פה שביל פתחו במקום שביל, עשו שורה של קברים. אמרתי לשמואל, מחר בבוקר. עוברים דירה. מה? עוברים דירה. שמעתי שבבית קברות עבר דירה. עוברים דירה, והדירה שלנו עבר פה. וכל פעם שהולכים... רגע, אבל זה יהיה קומות עכשיו? ביחד? אנחנו בלי קומות. לא קומה. זה קלאס, אמרתי, זה קריית שאול. לא, אני אגיד לך, הם יכולים שניהם בקבר אחד, ואת הקבר השני לתת ירושה. לא, זה עמותה, זה ענבל, לא בכלל. כל פעם שהולכים, אני אומרת, שמואל, המקום שלנו פנוי. כן? מה שמעניין זה שהם לא משלמים שם ארנונה על המקום. יש מקומות שמשלמים אגב, אתה יודע. שלנו תותים. אבל עכשיו זה לא שייך לפה, חשבתי על זה, יש לי הטלפון של החנות ברוק, ועכשיו יהיה לאבא יצא, אני אתקשר מחר שהוא ילך לסדר. כשראינו שהרכבת עושה כמה פעמים כבר, יש עיר גדולה מאוד במערב גרמניה, אולם.
הוא נסע, נעצר, אחרי זה חזר. וחזרנו עוד פעם, זאת אומרת... וכל הזמן הם ראו את השלט, כאילו שהם כל הזמן... שהקטן חיפש דרך, וכבר היה חסום המסלולים שכבר הרוסים בחלק מקומות. אז האמריקאים הפציצו את הפסי רכבת. כן, כן, אז כבר מנעו מהם את הנסיעה הזאת. ואז אנחנו יום אחד, זה היה ב-13 באפריל, היינו בוואדי, שם כבר באו השמועה, הגרמנים ברחו. השמירה הגרמנית ברחה, ונשארנו בלי אף אחד. טוב, 12 בערך, הגיעו כמה אמבולנסים של הצבא האמריקאי והצבא האמריקאי הגיע. הם תפסו את ה... טוב, אנשים השתלטו מיד על אוכל, על גניבה, אז החנויות חלקו. אבל איפה לקחו אתכם? לאיפה לקחו אתכם מהרכבת? מה אנחנו עשינו? היינו 4 בחורים, אנחנו אמרנו, אנחנו לא ניפרד, נהיה ביחד נחזור להונגריה, לראות מה עם המשפחות שלנו. הוא סיפר לנו. הם הביאו אותנו לאזור צרפתי, היו 4 אזורים היו, צרפתי, רוסי, אמריקאי, אנגלי. שם היו, איטלקים היו איתנו. משהו, שמחה כל היום. ואז אנחנו, על דעתנו, החלטנו שאנחנו ניכנס לעיר. הלכנו לעיר, הלכנו לאחד שהיה קונדוקטור, היה כתוב אייס, גרמנית. הוא אומר, אני ברצון הייתי עושה לכם, אבל אין לי מטריאל. אז הגיעה לקבוצה של קסטנר, החבילות הגיעו משוודיה, עבורם, הם כבר היו בשוויץ. אז משם קיבלנו מרגרינה, פודינג, לקחנו להם והם עשו לנו גלידה, חלק נשאר להם וחלק נשאר לנו. ואנחנו עשינו, היה לנו מכשיר ברנר של בנזין, זה מה שהיה מכוניות משתמשים. אז בזה השגנו איזה ציל קטן, שמנו במים, שמנו בתפוחי אדמה, וחילקנו את זה, אנחנו אכלנו. אז אחרי זה התחלנו כבר לעזוב את בעולם גרמניה, התחלנו ללכת בכיוון דרומה, בכיוון פרנקפורט. אחרי זה פסאו, אוסטריה הגיעה הביתה. הוא סיפר לנו שהיו איזה רכבת ופתאום ראו שהגרמנים ברחו וירדו באיזה תעלה, ועכשיו היינו לפני שנה בהונגריה ושם היו תמונות שיקופיות ובדיוק איך שהוא סיפר בסיפור, ככה היו השיקופיות, ושם היה האמריקאי, זה ששחרר אותם, וגם מהשגרירות הונגרית היו. והוא סיפר שאחרי זה היו אנשים שאחרי זה אכלו, וכל הזמן היו במטבח, וגם קראו לו, אני אלך לאכול, תבוא גם אתה, פובי, בוא לאכול, ומסכנים מתו מרוב האוכל. והוא סיפר שאיפה זה היה, שביקשתם מישהו שיפה לכם
והבאתם לו קמח להרכב החיה. היה בזה כפר גרמני, והצגנו לא קמח, גבס. איך קוראים לו? מה שעושים על קירות, גבס. שיחקתי גבס. טוב. שכנה שלנו הייתה אישה אחת, ניגשתי אליהם, יש לנו גבס, ויש לנו קמח. קמח. שתעשי לנו... זה היה גבס. והנה לה, היא עוד ביקשה מאיתנו שמן, נתתי לו שמן. אומרים שעה, שעתיים, 3 שעות. איזה כזה, כמה שיטה. איזה, מי התקפה. בסוף מסכנה כבר שכחה צריכים לייצב משהו מהגבת. זהו. אני חייבת לציין כשישבנו וכתבנו, אז סבא הוא כתב, אחר כך אני הייתי צריכה להקליט, ועלו המון שאלות. ואני לא יודעת מי זוכר פה, הקטנים לא יזכרו, אבל יעל ורפי וזה, שסבא כל פעם היה אומר, אין לך תושייה. כאילו, אם את צריכה לעשות משהו, טוב, מה אני אעשה עכשיו, מה אני זה? אין לך תושייה. וכשאתה קורא את הדברים פה, אתה אומר, בוא'נה, מה זה תושייה הייתה לו? זה פשוט בן אדם שידע להסתדר, וידע לא להיכנס לפינות ולהגיד, אוי, מה אני אעשה עכשיו? לא להתבכיין, הוא לא התבכיין. מה אני? הוא תמיד מצא פתרונות, ותמיד, אני אומרת, אבל מאיפה ידעת? לא ידעתי והסתדרתי. מאיפה היה לך כסף? היה לי, תמיד דאגתי שיהיה לי כסף. גם בנושא אוכל, גם בנושא, פה אחרי הרכבת, לקחו אותם לאיזה בניין שקודם היו שם הקצינים הגרמנים, הם היו צריכים לישון. הלכו, לקחו שטיחים, ערימות שטיחים, סידרו והיה להם מזרונים. אחר כך כשהוא עזב את הונגריה, אז הצמידו אליו איזה כמה בחורי ישיבה, והוא אומר לי, מה זה בטלנים הם היו? לא ידעו בכלל, שאני כאילו אהיה אחראי עליהם. הוא ידע עברית, הוא ידע לדבר עברית. כשהם עלו באונייה ארצה, הוא שם היה אני הייתי בארצה, סליחה. כשהוא עלה ארצה, לארץ, לא אמרתי שם של האונייה, אבל הוא פשוט ידע, בגלל שהוא ידע עברית. וכשבאו השליחים, ישר הם שאלו, רגע, מי פה יודע, מי יכול לעזור? מאיפה הוא ידע עברית, יהודית? מאיפה סבא ידע עברית? בבני עקיבא, מאיפה ידעת עברית? הרי כשהייתי בין 45 ו-49, היו שליחים שבאו מארץ ישראל. ואני הייתי אחד המנהלים של בני עקיבא. אז שם עם המדריכים דיברנו, הם ידעו, לא יודע, הונגרית, לא זוכר איזה שפה עוד, אבל איתם אנחנו מסתדרנו, ומהם למדנו את עברית עוד למדתי עוד בבודפשט, בבני עקיבא. אמא שלי לא למדה. ובאיזה? ולכן יש לו עברית רעותה. לא, תקשיבי, הוא הגיע ארצה, הוא ידע לאיפה הוא הולך. את כל האנשים לקחו. הוא אמר, תודה רבה, רק תגידו לי איך אני מגיע לחיפה, לרחוב זה וזה. והוא הלך ועלה לאוטובוס ונסע. כאילו, אתה מגיע לארץ חדשה, אתה... צריך להסתדר. באמת, כל האנשים שירדו, לקחו אותם. תיסעו לפה. למי הוא נסע בחיפה? לשמולי ברגר, לא? לברגר, שמולי. נסעת לשמולי ברגר? בחיפה. בחיפה, הוא ידע לאיפה הוא הולך. איך קראו לאונייה שהוא בא איתה? גלילה. גלילה? ואת עלית עם? ארצה. ארצה? אונייה שקראו לה ארצה? אני באתי מטרנסילבניה. מה? ואת בטרנסילבניה? היינו במחנה מעפילים בעתלית. באתם לעתלית? לאן באתם? לחיפה. לחיפה. הם באו אחרי 48. יעל, כל הזמן חיכיתי. באונייה? גם אני. והיום שנעלה על אונייה לא נקים. ביום שישי, לפני שבת שהאונייה יצאה ביום שישי בערב. מאיפה יצאה האונייה?
מאיפה יצאה? מאיטליה? מאיטליה. מאיטליה יצאה האונייה. מנפולי, כן. ואיך הגעתם לאיטליה? רכבת. מבודפסט עם רכבת? כן. הוא הרי ברח מבודפסט כי פחד שיגייסו אותו לצבא. אני דרך הברנר, אני פעם ידעתי, הייתי מומחה בגיאוגרפיה. אז עשיתי לברנר, הצד שני זה איטליה. משם נסענו עד נפולי. ז'נבה, ככה, רומא. תחשבו כמה רכבות היו מפותחות אז, פה היום בשביל רכבת אחת, כל כי המדינה. היה גם מעליות, היה גם המטרו. מטרו. המטרו היה בהונגריה? מה? היה מטרו בהונגריה כבר. כן. אחד. היום יש. היום יש 5. עכשיו אתם יודעים שמ-5 באפריל 1944 כל יהודי היה חייב לשאת טלאי צהוב, וכל ילד מגיל 6 ומעלה היה חייב ללכת עם טלאי צהוב. היו חנויות מסוימות ששם היית צריך לקנות. והיו שעות מסוימות שיכולנו לצאת מהבית. עכשיו, ליליפון, אתם הכרתם אותה, ג'וריפון, הוא היה בדיוק חגג יום הולדת 6, והוא היה כל כך מאושר שהוא עכשיו גדול, וגם הוא יוכל ללכת, כן, איזה... מה הוא יוכל? ללכת עם טלאי צהוב. כמו הגדולים, כל הגדולים הולכים עם זה, והוא עכשיו בדיוק לחגג יום הולדת 6, והוא גבר 6, הוא יהיה מאושר שהוא יכול לתפוס כוחות. 5 לנובמבר, זה... הוא אמר לך, כן? הוא זכר בדיוק. מה הוא זוכר את זה הוא בעל זוכר פה? גם עכשיו. הדס, יש תאריכים שנחרטים לך בזיכרון. כן, זה תאריכים, הרבה תאריכים. תראי, היה להם למשל, הם גרו והם עברו לגור אצל, כאילו חשבו לצאת מהעיר וללכת לגור אצל המשפחה של ז'יגה, לא? לא מהעיר, גם מאזור לאזור. משכונה לשכונה. וישבו ואכלו ונכנסו קצינים ולקחו, הוציאו ממש מתוך הזה, ואז הם חזרו חזרה, כאילו חשבו ששם יהיה יותר טוב וחזרו, כאילו... תספר ב-15 לאוקטובר, למה הלכתם לז'יקה? הם לא עוזבים את גבולות הארץ, והם לא יוצאים, והם לא חוזרים, והם לא. ואני זוכרת שאבא ואמא נסעו פעם ראשונה להונגריה וחזרו, אבא אמר, אני את כל המשפחה שלי רוצה לקחת. הקירות לא עשו לי כלום, הנהר לא עשה לי כלום, הייתה לי ילדות יפה בהונגריה, מה שנעשה נעשה, אבל זה, כשאני באה עם כל המשפחה שלי, אני מראה להם, אתם רציתם להשמיד אותי, והנה, עם שבט כזה אני חוזר ובא לפה, ואני חושבת שזה משהו שכל אחד יכול לקחת. עכשיו אתם מבינים מה היא אוהבת לטייל בעולם. כל מה היא אומרת לעמדה. ואני חושבת שבזה כמעט הגשת נקמה בגויים. אפשר להגיד שיותר מ-50% מהמשפחה היינו וראינו, ואיפה גדלתם, ומה... עכשיו המקופחים פה התחילו לדבר. כן, הוא היה צריך כבר לדבר בסבא לפני הילדים, והוא דיבר על הונגריה ועל סבא ועל ישראל, ובסוף הוא גמר עם ישראל חי. נכון. תקשיבי, הוא דומה עכשיו לאח של שירה, שזה פשוט... העולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, כל העולם כולו גשר צר מאוד. די. גשר צר מאוד, והעיקר לא לפחד, לא לפחד.
לפחד כלל ושם